מכבי חיפה בירוק, תפתח את המשחק ותתקוף את השער שמשמאל. רוסלן בוקולה, כרגיל, עוזרה לי עם הכדור החופשי לזכות בני יהודה, המשך הטיפול במרינקוביץ' מחוץ לקווים. הנה רלי מכניס את הכדור הזה, אבל חדד מפספס אותו. איזה ביצוע! הכדור הזה בפנים! ויהודה חוגגת שער יתרון נפלא של נס זמיר! ויהודה אחת, מכבי חיפה אפס. איזו נחישות, איזה כוח של זמיר בביצוע הזה. שימו לב איך הוא מנער את צעירי, הוא משחרר את הכדור המדויק הזה שנכנס. איבסקביצ'וס, רלי פותח בצד שמאל, והכדור אליו. רפקה ברחבה, ורפקה מפספס. איבסקביצ'וס, חן עזרה. שם את הכדור אצל בוקולי, עכשיו אל קיים, מנסה את מזלו והנוג בעודף. אין שם נבדל, עזרה, שער חשוף, אחת אחת. חן עזרה עם השוויון של מכבי חיפה בדקה ה-30. איזו מתנה מקבל עזרה, והוא לא מוותר עליה. הוא שם את הכדור הזה בפנים, בקלות, מול האנוגבה, הוא עוקף אותו. הוא נבדל ברור. מטר של נבדל. אנחנו נבדוק את זה שוב. אנחנו מיד נבדוק איכן היה עזרה ברגע שהכדור שוחרר. לא מתבלבל שם מול האנוגבה, שוויון אחת. תראה, ברגע של הביתה, תסתכל לי, פסי הקו הרוחב, הוא נמצא מטר לפני קו הרוחב. אחרינו... דרבי של ליסבון, אמשו! עכשיו עזרה באגף השמאלי, בוקולי. איזו טעות, אולי זו ההתנות של בני יהודה, גיל יצחק, עבר רפקה! 2-1 לפני יהודה! כדור מצוין מגיל יצחק, מגיע לחלוץ ההונגרי הזה, ורפקה שם את זה בפנים, הוא מחזיר את היתרון לפני יהודה, השביעי שלו העונה. שוב ועדי בני יהודה צוהלים, ועכשיו הם כבר יכולים למחול לכוון שאישר את השער, מי נבדל לזכות מכבי חיפה. הנה יצחק עם כדור נפלא, ורפקה עושה את העבודה. מרינקוביץ' עם ההגבל! איזה פספוס! עכשיו רפקה רואה שם את מרינקוביץ', אל קיים על מרינקוביץ', רפקה ויצחק באמצע, זמיר בצד שמאל, הנה הכדור יוצא, גיל יצחק! יש לנו קרן! עוד הזדמנות גדולה לפני יהודה לשים כדור שלישי ברשת של מכבי חיפה. הכדור אצל עזרה, אז אולי מסמן, ועזרה מנסה לבד, אינוק בעודף, טורג'מן! יש לנו קרן, החמצה גדולה של אלון טורג'מן. שוב אל קיים, עם ההגבהה הזו, הכדור בידיים של אינוק באחרי הנגיחה של הסולר. עזרה משמאל, חופשי לגמרי, אז אולי באמצע, והכדור עכשיו אצל עזרה, עם הביטה! עדיפה גדולה של אינוק בא. כדור לעזרה, והנה שריקת הסיום, בני יהודה מנצחת את מכבי חיפה 2-1, ומכבי תל אביב יכולה מחר בערב לזכות באליפות במשחק באצטדיון רמת גן מול רמת השרון, ובני יהודה נשארת במאבק על הכרטיס לאירופה.